היי, שמי שמולי קנטבי, ואני מנהל את הפעילות של ויומר באזור MEE. כמו שראינו השנה, השוק הישראלי מצטיין בחדשנות וביכולת הסתגלות לכל מצב. ישראל נמצאת בחזית הטכנולוגיה בכל התחומים, וזו הסיבה שאנו בויומר ממשיכים לבחון את החידושים בישראל, לעקוב אחר החברות המובילות ולשתף איתן פעולה. הפעם אני רוצה להזמין אתכם ללמוד מארגונים גלובליים, לשמוע מומחים עולמיים ולדעת על כל החידושים ראשונים, וכל זה בלי לצאת מהבית. ירשמו לVMworld 2020, גם אני אהיה שם.